מכירים את פסגת הפחד? מכירה? זה סרט, אבל אנחנו מדברים עכשיו על מדד הפחד. עמי סגל, מנכ"ל קבוצת פורום, שהביא לארץ את הקבוצות השקעה הגדולות של ונגארד ווולינגטון. ספר לנו על מדד הפחד בבורסות של ארצות הברית. היי, כיף להיות פה. זה מדד שפותח בבורסה של שיקגו משנת 93, ובעצם מה שהוא משקף זה את הציפיות שיש בשוק שגלומות לגבי החודש הקרוב. איזה ציפיות למה? איך יתנהג מדד ה-S&P 500, שזה 500 החברות הגדולות בארצות הברית. מבחינת התנודות שלו או מבחינת האם הוא יעלה או ירד? בוא נראה פה את מדד הפחד בשנתיים האחרונות, הוא נראה כך. מה למדנו ממנו? שבתקופה האחרונה, החל מיולי, אנחנו רואים שהרמות שלו הן יחסית גבוהות, וזה אומר שלפחות לגבי 30 יום הבאים, כן. השוק חושב שהעצבנות תמשיך. שואלים אנשים, זה סקר, ספר לנו על ונגארד ווולינגטון. ונגארד היא חברת קרנות הנאמנות הגדולה בעולם, היא מנהלת 1.4 טריליון דולר. וולינגטון זה אחת מהחברות הוותיקות ביותר לניהול השקעות, קיימת קרוב ל100 שנה. למה אני לא מכירה אותם? עד היום בארץ למעשה לא היו קרנות זרות פנויות לציבור. הרשות לניירות ערך יזמה שינויים שהחל מה-1 לינואר יאפשרו לציבור הרחב להכיר יותר את הקרנות האלה. זאת אומרת, אני כציבור, אני כפרטי יכולה לבוא ולהשקיע. הרשות יזמה מה שנקרא אגד חול, שזה קרן של קרנות חול, שזו יהיה הדרך שהרבה מהאנשים מהציבור יוכלו להשקיע בחול. ואנחנו נשים לזה לב. סטלה אמרה תודה רבה, גם גילי, גם אני. תודה לכן, היה כיף. אמי.